אז אני נטלי בלסן, אני עובדת באוניברסיטה כבר 14 שנה, מיד אחרי שבעצם סיימתי ללמוד פה תואר ראשון ושני בספרות ותואר ראשון בביולוגיה, והיום אני רוצה לספר על ספרי הילדים שלי, ובעצם על התהליך שלקח לי להגיע לזה. אז כתבה ואירה מחלום למציאות. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אני עובדת פה במשרה מלאה כבר 14 שנה, אז מראשון עד חמישי יש לי חיים מאוד שגרתיים ואפורים, אני מחתימה כרטיס בבוקר כמו כולם, ובסופי השבוע, ובעצם בכל זמן פנוי שיש לי, אני כותבת ספרי ילדים ומאיירת. אבל לא תמיד הייתי מאיירת. תמיד אהבתי לצייר, אבל הכתיבה הייתה העיסוק העיקרי שלי, במיוחד בשנות הלימודים של ספרות וזה, אז ההשראה הייתה מאוד פעילה וכתבתי וכתבתי, והציור היה ממש רק תחביב צדדי כזה. אז את שני הספרים הראשונים שיצאו לי יראו מאיירות אחרות ונפלאות, ורק לאחרונה, בשלוש השנים האחרונות, הפכתי גם למאיירת, מה שמאפשר לי עכשיו לבטא את היצירות שלי במלואה. אז איך התחיל המסע שלי בעולם ספרי הילדים, ואיך בסופו של דבר הפכתי גם למאיירת? הספר הראשון שלי, גברת מגזרת, יצא בשנת 2011 בהוצאת הקיבוץ המאוחד. הייתי אז בת 28, קצת אחרי סיום לימודי התואר השני בספרות, עובדת טריה כאן באגף השיווק, ואני לא אשכח עד היום את הטלפון של העורכת יונה טפר, שהודיע לי שהספר מוצא חן בעיניה, וזה היה באמת אחרי שנים של לחלום את הדבר הזה, עד שזה התגשם. מאיפה בא הרעיון לספר? בעצם כבר מהילדות היו לי גלויות כאלה של מגזרות נייר, שמאוד אהבתי והייתי פותחת אותן ומסתכלת על הצללות שהן היו עושות על הקיר. ובכלל, בתור ילדה היה לי דמיון מפותח ומאוד אהבתי לכתוב שירים ולצייר ולדמיין דמיונות, וזה לא עבר לי, כמו שאפשר לראות עד היום. את הגלויות האלה עדיין יש לי, הם כבר וינטג' איכותי כזה, וכיף. ובעצם, גם בערך בגיל 27, הייתי פה בגלריה האוניברסיטאית, בתערוכה של בוגרי בצלאל, בגלריה האוניברסיטאית, ונתקלתי שם ביצירה הזאת, אגדת המינים של שאול צמח, וזה פשוט תפס אותי, הסתכלתי על היצירה הזאת בערך חצי שעה, עמדתי מול זה, אתם יכולים לראות פה שממש הוא חתך ממש קטן את כל בעלי החיים בעולם, יש שם את מערכת השמש, בקיצור, יצירה מפעימה ומדהימה, וזה בעצם נתן לי את ההשראה לכתוב את הספר גברת מגזרת. לקח לנו הרבה זמן למצוא מאיירת מתאימה לספר, שתאייר אותו במגזרות נייר לבנות, אבל בסוף מצאנו את נעמי שפירה, שעשתה באמת עבודה מדהימה, וגם זכתה על זה בעיטור אנדרסן. אז הספר הזה היה באמת ספר ראשון מיוחד מאוד בשבילי. אבל אחריו, המשכתי לכתוב כל הזמן, ולא הצלחתי להוציא עוד ספר. התסכול היה אדיר. השנים עברו, וראיתי איך הקולגות, החברים, מוציאים עוד ספרים ועוד ספרים, ואני פשוט לא הצלחתי. רק אחרי 7 שנים, בשנת 2018, בפרש של כמה חודשים, קיבלתי סוף סוף תשובות חיוביות מהוצאות שונות על שני הספרים הבאים שלי, הנבט הקטן והסיפור של פצפונת. רק חשוב להגיד שבעצם עשיתי איזה שינוי בחשיבה, כי עם הנבט הקטן החלטתי לכתוב משהו בסגנון שונה ממה שכתבתי עד עכשיו, ושלחתי להוצאות ולא הצליח. ניסיתי לכתוב משהו פשוט יותר, מדויק יותר, וזה באמת עבד. אז אם הייתי ממשיכה עם אותו קו שניסיתי ולא הצלחתי בו, כנראה אולי זה לא היה קורה. אז זה הספר שלי, הסיפור של פצפונת, בהשראת אוסף המטריושקות של גיסתי. לעוד מישהו יש אוסף כזה ענקי? יצא בהוצאת כנפיים וכתר ב-2020, ואירה את הספר אפרת דען המקסימה. כאן אנחנו בפגישת עבודה אצל רונית רוקס, העורכת שלנו. חשוב לי להגיד שכמו שרונית רוקס, העורכת, נתנה לי הזדמנות אחרי הרבה שנים שלא יצא לי ספר, אפרת דען, אני הכרתי אותה דרך איזו תערוכה שארגנתי פעם, היא הייתה סטודנטית מוכשרת ובולטת בכישרון שלה, ובעצם אני אמרתי לרונית, בואי ניקח את אפרת, ואני נתתי לה בעצם את ההזדמנות הראשונה. אז זה מין שרשרת כזאת של הזדמנויות שנשים נותנות לנשים, וזה מאוד מרגש וכיף לעשות את זה. אז באמת זה ספר נשי, שלושתנו עורכת, מאיירת וסופרת. זה האיור המשגע של אפרת. אז בעצם כמו שאתן רואים, עבדתי עם מאיירות מאוד מאוד מוכשרות. ותמיד אהבתי לאייר במגזרות נייר ובכלל, אבל מפני שלא למדתי איור באקדמיה,
ובגלל שלמדתי פה ספרות, ידעתי עד כמה זה עוזר כן ללמוד את התחום ולהתמקצע בו, אז הרגשתי חוסר ביטחון. אמרתי, בטח אני לא יודעת מלא דברים שקשורים לאיור, ואני לא אצליח להעיר ספר לבד. אז דווקא כן ניסיתי לשלוח לפעמים להוצאות, ופשוט זה לא היה בשל עדיין, האיורים. הייתי מסתכלת על מגזרות נייר מטורפות כאלה, למשל של האומנית היפנית, ובפינטרס ובאינסטגרם, רואים דברים מטורפים, ואמרתי, כאילו, אין מצב, אני אמשיך רק לכתוב, כאילו, לא צריך גם וגם. אז איך הצלחתי בסופו של... להעביר, מישהי רצתה לצלם. זה פשוט בגוגל, יש דברים מטורפים, מגזרות נייר, פייפר קאץ. אז איך הצלחתי בסופו של דבר כן להתגבר על המחסום הזה של החוסר ביטחון, וללמוד לקבל השראה מאותם אומנים וירטואוזים, במקום להגיד, לא, אין מצב, אני לא מתקרבת לאיור. אז בעצם השתתפתי בסדנת איור בבית אריאלה, בהנחיית המאיירת ליאורה גרוסמן, עוד דמות מפתח מאוד גדולה בקריירה שלי. האיור הזה היה נקודת המפנה שלי בסדנה, כשליאורה אמרה שהוא לגמרי יכול להיות כפולה מתוך ספר. עד אז הראיתי איורים שלי לאורחות ואמרו לא. אז פתאום מישהי מהמקצוע, מאיירת מאוד מנוסה וותיקה, אמרה לי כן, זה ממש יכול להיות איור מתוך ספר. ברגע הוא ממש יכולתי לשמוע את המחסום משתחרר במוח, קיבלתי גושפנקה ליכולות שלי, לפוטנציאל שוואלה זה אפשרי. הסדנה הזאת הייתה מעולה, בכלל ליאורה עכשיו הקימה בית ספר לאיור שקוראים לו מאיירימים, מומלץ בחום לכל מי שעוסק באיור, ובזכות הסדנאות שלה החלטתי פשוט להמשיך ליצור עם פחות שיפוטיות וביקורת עצמית, והגעתי למחוזות שלא דמיינתי שאפשריים עבורי. כמו שהיא אמרה מקודם שהמחסום היחידי זה בעצם אנחנו והחשיבה שלנו, אז... ואז באמת יצא הספר שלי, הנווט הקטן, שאותו כבר יערתי בעצמי. ליאורה גם הנחתה אותי לאורך התהליך. כאן בעצם פיתחתי טכניקה שהיא קצת שונה ממה שעשיתי עד אז. השתמשתי יותר בנייר פיסולי, בכימותים בנייר, בתלת מימד. והנה איורים מתוך הספר. בעצם זה ספר על פריחה מאוחרת. שזה מתאים גם לתהליך שלי כאיור ולעוד סיפורים שסיפרו פה. אוקיי, וזה הספר שיצא ממש לאחרונה, בארץ השמיכה, בהוצאת כנפיים וכתר. כאן בעצם התחלתי להעיר אותו במגזרות נייר, וראינו שמשהו לא מספיק מדויק עדיין, אז אמרתי, אני חייבת להעיר את הספר בבדים, זה על שמיכה, שמיכת טלאים, ואני לא יודעת לתפור, אז בינתיים, כאילו לא ידעתי, ואמרתי לאמא שלי, אמא, אני הולכת להעיר את הספר הזה בבדים, תלמדי אותי תפירה, ואמא שלי גם לא תופרת משהו. בקיצור, אז פשוט ישבנו, היא לימדה אותי לתפור עם תפר המקווקו, ופה יש איזה תהליך של אמונה, של איזה קפיצת אמונה, שלפני כמה שנים לא הייתי מסוגלת לעשות. פשוט אמרתי, אני עושה את זה, לא משנה מה. והצלחתי. אז את הספר הזה יערתי בקולאז' של בדים ותפירה. כן, כן, זה גם מדבקות, אבל גם יש את התפורים בין הבדים. תפירה מאוד פשוטה, כן, זה לא משהו. אבל העבודה פה זה בעצם הליקוט של כל הזה, והאיור של כל הפרטים. זה כמה איורים מתוך הספר. ואני אקנח באיור אחרון מתוך הנווט הקטן. נהוג להגיד שכל ילד או ילדה זקוקים להם מבוגר אחד, מבוגרת אחת, שיאמינו בהם. אז גיליתי שזה ממש ככה גם באומנות. במקרה של האיור הזאת הייתה ליאורה גרוסמן המאיירת, או כל עורכת שנתנה לי את התשובה החיובית. פשוט כמו בספר, היו היחידות בתקופה הזאת שנשארו להקשיב לסיפור שלי. כמו שכאן הפרפר הוא היחידי שמקשיב לסיפור של הנווט הקטן ולחלומות שלו. ובסופו של דבר זה משהו שרואים רק באיור, הצעיף פה הוא של הפרפר והוא נותן אותו לנווט שיהיה לו חם ושיצליח להמשיך לגדול. אז זה מה שהרגשתי שהנשים החשובות האלה עשו בשבילי, ונראה לי שכל אחת שיכולה לעשות את זה בשביל מישהי אחרת, זה ממש מצווה וזה חשוב, לפתוח דלת לאחרים כשאפשר. וזהו, תודה רבה.